שישי לקראת שבת קודש, פרשת יתרו. אנחנו מתרגשים לקראת הפרשה הזאת. זאת הפרשה של מתן תורה. והפרשה הקודמת, עם ישראל יוצא ממצרים, מגיע לים סוף, עובר בים בצורה ניסית, ומתחיל לחיות חיים של נס במדבר. לאט לאט הוא מתחיל לחיות חיים שהם מעל לכל מציאות שאנחנו מכירים היום. הם שותים מים שיוצאים מסלע, הם אוכלים מן שיורד מהשמיים, לחם שיורד בצורה ניסית מהשמיים, ומתחילים לחיות חיים של נס. אפילו יש להם מלחמה מאוד גדולה מול המלאק, שזאת מלחמה שממש מנצחים אותה בנס. ובתוך המקום הזה הם מתרגלים לחיות באיזושהי דרגה גבוהה יותר, דרגה רוחנית שהם עוד לא פגשו אותה. ומשם, ממש מאחרי המלחמה עם המלאק, הם עוברים למקום הבא שנקרא סיני. סיני, אנחנו מכירות, הר סיני. הולך להיות שם מעמד גדול, קבלת התורה, הולכים להיות בקרבה מאוד גדולה לקדוש ברוך הוא. אבל סיני זה לא רק הר סיני, וזה לא רק המקום של קבלת התורה. הרב קוק מספר לנו שסיני זאת דרגה בפני עצמה. יש דרגה שנקראת סיני, שזאת דרגה רוחנית, שבה עם ישראל חונה במקום הזה שנקרא סיני, והפסוק אומר לנו, ויחן שם ישראל נגד ההר. מפרשים שואלים, מה זה ויחן? ויחן זה מלשון יחיד, והרי הם הרבה אנשים. מדובר כאן על בערך 2 מיליון איש. אז ויחן שם ישראל נגד ההר, הכוונה היא שכולם חנו כאיש אחד בלב אחד. כאיש אחד בלב אחד. כולם מאוחדים, כולם מרגישים ביחד. ממש אחים, אחים קרובים. אז מה קורה שם בסיני? סיני זו דרגה רוחנית, כמו שאומר לנו הרב קוק. זו דרגה שעם ישראל הגיע אליה, שהם מרגישים באחדות ובאהבה ובדבקות אחד לשני ברמה מאוד מאוד גבוהה. ומהמקום הזה הם יכולים לקבל את התורה. אני שואלת את עצמי, מה זה אומר להיות בדרגה רוחנית של סיני? איך אני יכולה להגיע לדרגה כזאת שבסוף גם הקדוש ברוך הוא יתגלה אליי, בסוף יהיה איזושהי קרבה מאוד גדולה, בהירות בעולם, חוכמה שאנחנו נבין דברים שאנחנו לא מבינים בצורה רגילה ביום יום. איך אנחנו יכולות להגיע למקום הזה, לדרגת סיני, לאיזושהי דרגה מאוד מאוד גבוהה? אז אני מתבוננת קצת במקום הזה של האחדות. מה זה האחדות הזאת? אחדות, אנחנו רגילים לומר שזה מתוך זה שכל אחד חושב על מישהו אחר. אני חושבת על השכנה שלי, השכנה שלי חושבת עליי, אני חושבת על חברה, עוזרת לה, מפרגנת לה, עושה לה דברים טובים, וככה אנחנו באחדות, וככה אנחנו אוהבים אחד את השני. אני רוצה להציע עוד דבר. כמובן שזה נכון לחשוב על אחרים. אני חושבת שאחדות זה גם לחשוב על עצמי. לחשוב על עצמי, הכוונה היא לחשוב על מי אני, להיות מחוברת למי שאני, להיות מחוברת בקו ישיר אל הקדוש ברוך הוא, ומשם אני יכולה לצאת ולראות אחרים. מה הכוונה? כשאני מחוברת לעצמי ולרצונות ולצרכים שלי, אז אני יודעת מי אני, ואני שמחה במי שאני. ואני לא מחפשת להיות מישהי אחרת. אני מונחת במקום, אני שמחה בחיים שהשם נותן לי כרגע, אני שמחה באנשים שאני עטופה בהם, שנמצאים סביבי. אני שמחה באתגרים שיש לי, אני שמחה בחפצים שיש לי. אני יודעת שלא הכל מושלם, אני יודעת שלא הכל דבש וסוכר, אבל אני יודעת שזאת הקרקע הכי מצמיחה עבור הנשמה שלי. הקדוש ברוך הוא שם אותי כאן כרגע, בדיוק במקום שאני נמצאת בו,
כי כאן אני אמורה להיות, כאן אני צריכה להיות. זה לא טעות בייצור, זה לא איזה טעות בדרך שאופס, הקדוש ברוך הוא אולי שכח לתת לי איזה משהו שמאוד רציתי, ובטעות נתן לי איזה מישהי לידי שמפריעה לי, או איזה מישהו שמכעיס אותי. לא, שום דבר הוא לא בטעות, הכל נכון, הכל מכוון. אני על הקרקע הכי נכונה ובטוחה ומצמיחה בשביל הנשמה שלי, בשביל התפקיד שלי. ועם ההבנה הזאת, אני יכולה לקחת את כל הרצון שלי, את כל המקומות שעדיין כואבים וקשים וחורקים וקשה לי איתם, מאתגרים אותי בחיים, ולהפנות אותם בקו ישיר אל הקדוש ברוך הוא. לקחת את המקומות המאתגרים האלה ולמתוח קו. המילה מקום, שזה גם אחד הכינויים של הקדוש ברוך הוא המקום, כמו שאומרים לאבלים, המקום ינחם אתכם. אז המקום זה הקדוש ברוך הוא. והאמצע, המרכז של המילה מקום, זה המילה קו. קו זה הקו שאנחנו מותחות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כתוב, לישועתך קיוויתי השם. כתוב, יש קבו קיוויתי אל השם. יש הרבה פסוקים שמדברים על קיווי, על הקו. על הקו שאני יכולה למתוח ממני אליו. לתת לו את כל הרצונות. להעביר אליו את כל הכאבים, את כל המקומות שקשים לי. ולהגיד לו, השם, אתה שמת לי את האתגר הזה. אתה הבאת אותי למקום הזה, בבקשה. בבקשה רק תרפא אותו, תיתן לי את הכלים לרפא את המקום הזה. תיתן לי את היכולת להיות רכה יותר, נעימה יותר, ולקבל את השפע שאני עוד יכולה לקבל דווקא מתוך הכאב הזה. אז כשאני מונחת במקום שלי, והרצונות שלי, והקשיים שלי, והכאבים מופנים כלפי הקדוש ברוך הוא בקו חם וישיר, בעצם כל מי שמסביבי לא מפריע לי. אני יכולה להיות באהבה גדולה לכל מי שסביבי. אני לא מקנה, אני לא כועסת על אף אחד, אני לא רוצה להיות מישהי אחרת, אני רוצה להיות אני. אני שלמה עם מי שאני, אני שלמה עם הקשר שלי, עם ריבונו של עולם, ואני רוצה להיות באהבה ובפרגון גדול לכל מי שסביבי. וככה אני יכולה להגיע לדרגת ויחן שם ישראל, נגד ההר, כאיש אחד בלב אחד. להיות ממש בלב אחד עם כולם. כולם כאן, כולם כאן בעולם, באותו מרחק מהקדוש ברוך הוא. כולנו כאן בצורה די שווה על פני כדור הארץ, וכולנו כאן יכולים להיות באחדות גדולה ובאהבה גדולה אחד לשני. וכשנשכיל ונצליח להיות באהבה הגדולה הזאת לעצמנו, ומתוך כך גם באהבה גדולה לאנשים, אנחנו נגיע לרמות גבוהות, לרמות אחרות שאנחנו אולי עוד לא מכירות. לקבלת תורה, לשפע גדול שמחכה לנו, לחוכמה, לקרבה של הקדוש ברוך הוא, ממש ממש בתוך החיים שלנו. אני מאחלת לך שבת של שלום. שבת של קרבה, שבת של חיבור לעצמך ושמחה במקום שאת מונחת בו, במקום שלך. למתוח קו ישיר אל הקדוש ברוך הוא מתוך המקום הזה. ומתוך הגודל של המדרגה הזאת, לפרגן ולאהוב את כל מי שמסביב. ומתוך כך לקבל הרבה הרבה קודש. ושתהיה שבת של שלום ושמחה גדולה והרבה הרבה שפע וטוב.